רוצה באמת להודות לכם שלקחתם פסק זמן כדי לטעום איתנו טעימה קטנה מהעתיד. And I believe that we are on the precipice of an age where we can use the science of habits to help people live better lives. הייתי רגע רוצה לעשות fast forward לאותה נקודה שבה הטכנולוגיה תאפשר לדברים שאנחנו רואים רק בסרטים להפוך למציאות. ואתם הולכים לראות תינוק ששומע בפעם הראשונה. אז אני חושבת שכל מי שראה את החיוך הזה, המחשבה הבאה זה, אני רוצה לבנות כזאת מערכת שנים גדול. We always hear that history is written by the winners. But I think as this technology becomes more and more pervasive, history is going to be written by everyone. Hopefully you as well. כשאני צופה ביוטיוב אני רואה סרטונים, אבל כשקוטי מצופה ביוטיוב הוא רואה תווים. כבר מדברים על העתיד, בואו נדבר על הילדים של העתיד. היצירה שאני ניגנתי עכשיו זה היצירה הראשונה שאני כתבתי אי פעם. אני כתבתי את זה שאני הייתי 5, כמעט 6. אם אתם חושבים שלקבל את הרעיון של המגינה זה הדבר הקשה, אז זה טעות. בגלל שבעצם לקבל את הרעיון של המנגינה, זה בא לבד. אבל לשבת ולאבד את זה ולנטש את זה, זה דורש הרבה עבודה.